שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. האסון בדרך לארץ יהודה. ואם האסון הזה גם יבוא, הרבה דברים לא טובים. מוות, סבל, גם נזק רב לכל ארץ יהודה. ובסופו של דבר העם ילך לגלות, גלות בבל. למדו את זה כמעט כל שבוע, אבל שוב ושוב, ירמיהו, שהוא דיבר אותו דבר, אבל בלשון אחרת. בבקשה, חוט הספרים שלכם, ותפתחו למקום שלנו הערב. לומדים מנבואתו של ירמיהו, ופרק ח', ועוד מעט, אנחנו נתחיל עם פסוק י' ג'. ושוב, מילותיו של ירמיהו מאוד מאוד קשות. וכל זה בגלל כמה השם העם. כתוב בפסוק הראשון שלנו, פסוק י' ג', אסוף אסיפם נאום השם. וכאן לאסוף, אנחנו מדברים על לקחת מה שהעם רוצה וללכת במקום אחר, בגלל המקום הזה לא מקום בטוח. למדנו, האויב שהוא מתקרב לארץ יהודה. המצב שם ביהודה מאוד מאוד קשה, וגם יהיה עוד יותר קשה בקרוב. לכן אין סיבה כדי להישאר במקום הרגיל שלהם, בגלל מה שעומד לקרות, לא דבר רגיל, אבל משהו מיוחד. כה הפסוק, אסוף אסיפם נאום השם, אין ענבים בגפן, ואין תאנים בתאנה, ואעלה נבל, ואתן להם יברום. לכן כאן מה שהוא רוצה להגיד, שהקדש ברוך הוא הגורם לכל הסבל הזה. כמובן שהוא ישתמש בנבוכדנצר והחיילים שלו, אבל הגורם, הקדש ברוך הוא, בגלל העם ממש אשם. והקדש ברוך הוא נתן לאנשי יהודה הרבה זמן כדי לחזור בתשובה, אבל העם לא מוכן לעשות את זה בכל מחיר. הם רצו להמשיך בעבודה זרה. וכמו שאנחנו למדנו לפני שבוע, לעשות דברים כל כך רעים. ולא רק עבודה זרה, אבל גם להקריב את הילדים שלהם לאלילים. מאוד רע, מאוד עצוב, וכמובן, השופט האמיתי, אי אפשר להתעלם מדבר זה, חייב להניש, והוא נתן הרבה זמן כדי שהעם יחפש את החסד שלו, הרחמים שלו, והוא אמר, אני מוכן לתת, וגם ללמד אתכם איך ללכת בעולם הזה, ואיזו דרך, הדרך הנכונה כדי ללכת בה. אבל שוב, העם לא רוצה. העם לא מחפש סליחה, אבל רק הרע. לכן אין ברירה אחרת. השם שהוא חייב להניש, וזה בדיוק מה שהוא מדבר עליו עכשיו בקטע שלנו. לכן כל הגפן וכל עץ תאנה, הכל ריק. כל הפירות עברו והכל ריק בארץ יהודה.
והעובדה שהארץ לא נותנת את יבולה. כל זה כדי ללמד את העם שהשם לא מרוצה עם ההתנהגות של העם. וכל זה הבסיס שמה שעומד לקרות בימיו של ירמיהו, פסוק י' ד'. על מה אנחנו יושבים? אנחנו, בצד אחד ירמיהו, הוא כמובן חלק מהעם, הוא לא השם, אבל עדיין עם העם. לכן הוא שואל את השאלה, למה עדיין אנחנו יושבים כאן במקום כל כך מסוכן? האויב שהוא מתקרב, וגם שהוא אומר בהמשך, אספו ונבוא אל ערי המבשר. למה העם יגיע לערי מבשר? בגלל אויב בא. חיילים, יש מלחמה בקרוב. לכן ירמיהו, הוא אומר, אי אפשר להישאר פה כמו זמן רגיל. המצב דורש משהו מיוחד. להגיע לערי מבשר בגלל מלחמה בדרך למקום הזה. וגם כתוב באותו פסוק בהמשך, כתוב, ונדמה שם להיות במקום הזה בשקט. אין משהו להגיד, לדבר בקול רם מאוד מאוד מסוכן. לכן ונדמה שם כי השם אלוהינו הדימנו וישקנו מראש. אנחנו מדברים על רעל, ואם הרעל הזה, מה תהיה התוצאה? מוות. לכן העם יסבול בגלל השם שהוא יביא כל הנזק, כל הסבל וכל המוות למקום הזה. וכמובן שהוא ישתמש בנבוכדנצר כדי להניש את העם. אבל להיות בשקט. הזמן כדי לבקש סליחה, וגם להתוודות לגבי כל החטאים והעוונות. הזמן בשביל כל זה עבר. עכשיו אין משהו נוסף אפשר לעשות. האויב בא וסבל ומוות ונזק רב, כל זה יגיע לעם הזה בזמן הזה. כתוב, כי חטאנו לאדוני. ירמיהו, שהוא דיבר כאן אבל עם העם. וגם שהוא רוצה להגיד, אתם צריכים להבין, כל מה שעומד לקרות בקרוב, כל זה בגלל חטאנו להשם. ואנחנו צריכים ללמוד מהי התוצאה מחטא, וגם אפילו בימינו אנחנו צריכים אותו לקח. השם הוא לא הקדוש ברוך הוא אחר, אותו אלוהים, והוא שופט אמיתי, והוא ישפוט את עמו באותה מסגרת. אם יש חס ושלום חטא, כמובן השם אחרי זמן קצר כדי לחזור בתשובה, ואם העם פשוט לא מעוניין בזה, וגם אפשר לעשות את זה יותר אישי. אם אנחנו לא רוצים להתוודות בחטאים שלנו ולהסכים עם השם, גם סבל יבוא עלינו. הקדוש ברוך הוא תמיד אותו דבר, מושלם וצדיק וגם קדוש. תסתכלו בבקשה בפסוק הבא. כתוב כאן פסוק ט"ו, קווה לשלום, משהו טוב, שלום, שהמלחמה לא תבוא עליהם, אבל
תשימו לב מה שכתוב כאן בפסוק שלנו. קווה לשלום. אבל מה הבסיס עבור התקווה הזאת? אין. רק לפי האמת יש תקווה. אבל העם, כמו שאנחנו שמענו הרבה, העם הולך לפי השקר. וגם הם שומעים למי? נביאי שקר. לכן אין אמת איתנו, אין תקווה איתנו. לכן כתוב כאן, קווה לשלום, אבל אין טוב. ולמדנו, טוב, המילה הזאת קשרה לרצונו של השם. לכן הרצון שלו מהתחלה לברך, לעשות דברים טובים. הקדוש ברוך הוא אוהב לברך את עמו. אבל במצב, כמו שאנחנו למדנו לכמה חודשים, מצב מאוד מאוד רע. ואנחנו מדברים על עם סגולה, אבל בימיו של ירמיהו, אי אפשר לקרוא לעם הזה עם סגולה. אבל העם, כמו כל הגויים, הוא עוסק בעבודה זרה, וגם בהרבה חטאים שונים. וגם אפילו כאשר השם, הקדוש ברוך הוא, שולח את הנביא, נביא נאמן ירמיהו, העם לא רוצה לשמוע. לכן כתוב כאן, ואין טוב, לעת מרפא, והנה ואתה. מרפא, אנחנו מדברים על רפואה. ולפי העם, זמן הגיע לרפואה. לשים הכל בסדר. הם רוצים לא הרע בטוב. טוב רפואה. אבל הזמן בשביל רפואה עבר. עכשיו אין רפואה בדרך, רק עונש חמור ביותר. לכן אנחנו קוראים כאן לעת מרפא. והנה ואתה, ואתה, אנחנו מדברים על פחד רב. פחד, לא באופן רגיל, אבל פחד כל כך חזק, והעם לא יבין כמה פחד שהם ירגישו בקרוב. כתוב בפסוק הבא, פסוק תת זין. ועכשיו אנחנו יודעים, למרות שבבל בכיוון מזרח, אנחנו יודעים, כדי להיכנס לארץ ישראל, שהוא יבוא מהצפון. וזה בדיוק מה שאנחנו נלמד עכשיו. תסתכלו בבקשה לפסוק תת זין. מדן, דן, לא לפי תוכניתו של השם, לא לפי איך שהשם, שהוא שם כל השבטים בארץ מובטחת, אבל לפי חוסר אמונה. ומי לא הייתה אמונה? שבט דן. הוא לא רוצה להגיע להשפלה, אבל הוא רוצה להגיע לאיפה? בצפון. כולנו יודעים היום איפה? תל דן. ממש קרוב למטולה ולבנון. באזור הזה. לכן כתוב כאן, מדן נשמע נחרת סוסף. הסוסים באים, אנחנו מדברים על צבא. שהוא יבוא מהצפון, שהוא ייכנס לארץ ישראל, בשבט דן. וגם כתוב לגבי הסוסים שלהם, מכל מצהלות אביריו. לכן, אנחנו מדברים על חיילים שיושבים על סוסים, והחיילים הכי חזקים, הכי טובים שיש. וכל זה כבר התחיל. אפשר לשמוע עכשיו ממש בצפון, בתל דן. וכתוב בסוף הפסוק, רעש כל הארץ. רעש? אבל גם אפשר להבין את זה כאילו רעידת אדמה.
השם שהוא מוכן לעשות משהו, שהוא רוצה להביא שינוי ממש לעם. והעם יסבור, העם יקבל את השינוי, אבל לא שינוי לטובה. אבל שוב, הרבה סבל, הרבה מוות, ואנחנו נגיד לזה בפסוק האחרון שלנו הערב, לגבי כל כך הרבה גביעות על הקרקע, על האדמה בסוף. כתוב בסוף הפסוק, רעשה כל הארץ ויבוא ויאכלו ארץ ומלואה. לכן לא רק שהאוהב שהוא ייקח כמה דברים, אבל מה שהיה בארץ, האויב שהוא ייקח. לכן נזק רב באופן גשמי וגם באופן רוחני. ואנחנו יודעים, באותו זמן, לא רק שהוא ישמיד את עיר ירושלים, אבל גם הר הבית ובית המקדש שהיה על הר הבית. כל זה עוד מעט יהיה בהרס. וכל זה בגלל העם לא רוצה להקשיב לאמת. לא רוצה לשמוע למי? הנביא. והיום, פחות או יותר, אנחנו מדברים על אותו דבר. זה מאוד נדיר שהעם שלנו, שאנחנו נשב עם הספר הקדוש הזה, התנ"ך, ולקרוא מהנביאים. הנביאים יש להם אמת מהשמיים. ולא משנה שהם אמרו את זה לפני הרבה זמן, זה עדיין מתאים לנו בימינו, כדי לעזור לנו להיות מוכנים לזמן של סוף. מה כוונתי? אחרית הימים. המעבר מהעולם הזה לעולם הבא, משמע מלכות השם. לכן לומדים פה, ועיר ויושבי בה, העם בבלי, שהוא יבוא והוא ייקח הכל. כתוב לא רק הרכוש, אבל גם כל העיר ויושבי בה. פסוק י"ז. שוב אנחנו נמד, כל זה בא מהשם. הוא המקור. הוא גרם לכל זה לקרות. לכן לומדים את זה מפסוק שלנו, פסוק י"ז. כתוב כאן, כי הנני משלח בכם נחשים שפעונים. נחש, אבל כאן אם אנחנו נשים לב ללשון פה, כתוב כאן, אני משלח בכם נחשים שפעונים. לפי חז"ל, אנחנו מדברים על נחשים מאוד מאוד חזקים. לא רק בכוח שלהם, גם הרעל שנמצא בתוך הפה שלהם. ומה עוד כתוב כאן? כתוב אשר אין להם לחש. אין דרך כדי למנוע מהמציאות הזאת. כל זה יקרה. כל זה בדרך מפני שהקדוש ברוך הוא שלח כל זה. למה? מפני שהוא שופט אמיתי. והוא נותן משפט צדק. לא משנה אם שהוא רוצה לברך את העם הזה, העם שהוא אוהב, אבל בגלל שהוא שופט והוא נותן משפט צדק, אין ברירה, הוא חייב להעניש את אלה שהוא אוהב. וגם כתוב שאין דרך כדי למנוע, וגם כתוב מה יקרה, ונשחו אתכם נאום השם. למדנו את זה לפני שבוע, הביטוי הזה, נאום השם. אנחנו צריכים להבין את זה כהבטחה מהשם. לכן הנחשים
אנחנו מדברים על, באופן סמלי, אנחנו מדברים על כל החיילים. וגם יש עוד פירוש, יש אלה, בעיקר בין החסדים, שמוצאים להגיד שהנחשים, כמו שכתוב כאן בפסוק שלנו, נחשים ספעונים, יש אלה שהם רוצים להבין את זה כשדים. אנחנו לא רק מדברים על האויב באופן גשמי, חיילים בשר ודם, אבל גם בזמן הזה בגלל העם מאוד רחוק מתוכניתו של השם, לא רוצה לציית לתוכניתו של השם, הרצון שלו. כל זה בפועל הזמנה לאויב, האויב גשמי, אבל גם האויב רוחני, וכמובן הכוונה שלי, השטן וגם השדים שלו. כתוב בפסוק הבא, פסוק י"ח, ושוב כאן ירמיהו, הוא מתנבא, אבל גם שהוא דיבר פה בקטע שלנו הערב, באופן אישי, איך שהוא מרגיש, וכתוב כאן פסוק י"ח, מב לגיתי עלי יגון. בצד אחד, הוא רוצה נחמה, אבל אין לגבי כל הצער הזה, והוא יודע את זה, מפני שהשם כבר אמר לו, כל זה חייב לקרות. העם עבר את הגבול. אין יכולת כדי לחזור בתשובה בזמן מיוחר הזה. לכן כתוב כאן בפסוק שלנו, מבליגיתי עלי יגון, עלי ליבי דווי. לב דווי, אנחנו מדברים על לב חלש. אין כוח. לכן כל זה כל כך עצוב לירמיהו. בדיוק כמו שהשם, הוא אוהב את העם שלו, גם כן הנביא. לכן כל זה כל כך קשה לירמיהו, כדי לדבר את הדברים הללו, וגם שהוא יודע כל זה יקרה בפועל בקרוב. ואנחנו רואים פה בפסוק הבא, הנה כל שבעת בת עמי מארץ מרחקים. לכן הוא רוצה להגיד, למרות שנבוכנצר והצבא שלו עוד לא בא, כמובן למדנו רש בצפון בדן, אבל האסון עוד לא קרה. אבל הוא רוצה להגיד, מהשכבתו של השם, העם כבר בגלות. ומאוד חשוב שאנחנו נזכור את זה. לכן כתוב כאן בפסוק שלנו, פסוק 19, י"ט, הנה כל שבעת בכי, כל שבעת בת עמי מארץ מרחקים. והשם אין בציון. לכן מה שאנחנו צריכים ללמוד מזה, שהשם לא בציון. מדוע? הוא כבר עזב את המקום הזה. אמרתי לכם לפני כמה שבועות, אם מישהו לומד מנבואתו של יחזקאל, לומדים באופן מפורש מהנביא הזה, שהקדוש ברוך הוא עזב. לפני שהעם הלך לגלות בבל, הקדוש ברוך הוא כבר היה שם, כדי לחכות, כדי להיות איתם. לכן הנקודה הזאת מאוד מאוד משמעותית, וגם מאוד מאוד חשובה הנקודה הזאת. מדוע? לראות, למרות שהשם כעס על העם, והוא השתמש במילה הזאת, כעס, אבל עדיין העם הזה שייך להקדש ברוך הוא. לכן הוא לא בציון, לא בארץ יהודה, לא בבית המקדש, אבל הוא עזב את המקום הזה כדי להיפגש עם העם בגלות. גם כתוב פה,
אם מלכה אין בה גם, המלך הוא לא יהיה שם. זה לא בשביל אנשי יהודה עכשיו. והנה הסיבה, כתוב, מדוע הכעיסוני? איך שהעם שהוא עשה את השם כועס? כתוב כאן, מדוע הכעיסוני? בפסיליהם, בפסל, רמז לעבודה זרה, וגם בהבלי נחר. כל זה אין משהו טוב שיצא מכל העניין הזה, עבודה זרה. כל זה רק יביא עונש על העם. כתוב בפסוק כף, עבר קציר, קלה קיץ. קיץ, משחק מילים, אנחנו מדברים על הקץ. אין זמן נשאר. הקץ הגיע. עוד פעם, עבר קציר, קלה קיץ, ואנחנו לא נושענו. אין כוונה אצל השם כדי להושיע, אבל להניש. על שבר בת עמי השברתי, כדרתי, שמה החזיקנתני. לכן עכשיו ירמיהו שהוא דיבר, הוא מדבר באופן אישי על העובדה. מה שעומד לקרות, כל זה שבר אותו. הוא במצב לא טוב בגלל מה שעומד לקרות. והוא אומר, כדרתי, עניין של אבל, וגם שהוא בהלם, שבשוק לגבי מה שיקרה. פסוק כף ב'. הסוצרי אין בגלעד, זאת אומרת אין תרופה, עם רופא אין שם, אין תקווה, אין רפואה. כי מדוע לא עלתה ארוחת? ארוחת, אנחנו גם מדברים על רפואה. אין רפואה, במילים אחרות, לגבי בת עמי. ותסתכלו בבקשה לפסוק האחרון שלנו הערב. למרות שאין רפואה לעם, כתוב כאן בת עמי. כתוב כאן מה שירמיהו, שהוא מוכן לעשות. כתוב כאן, מי ייתן ראשי? שוב, מי מדבר? ירמיהו. מי ייתן ראשי מים? ואיני מקור דמעה. כמובן, אנחנו מדברים על לבכות ודמעות. והוא אומר, ואבכה יומם ולילה. על מה? כתוב, את חללי בת עמי. כל האנשים שהם מתו במקום הזה, בעיר הקודש ירושלים, ביהודה, כל הסבל, כל המוות בגלל העם, הולך בעבודה זרה, במקום במצוות השם. נגמר הזמן שלי עד ההרצאה הבאה. תודה רבה לכם. שלום, שלום.